זמנית הוא רק צמצום ורק ביטוי של שכל בלתי מוגבל. ובשכל בלתי מוגבל אין שום מגבלה להבין את המציאות. זאת אומרת שגם נאמר שהשכל מוגבל, וגם נאמר שיש במציאות דברים שצריך, שכדי להבין אותם צריך שכל בלתי מוגבל, אף על פי כן, מאחר שהשכל המוגבל של האדם הוא מחובר בכל רגע ורגע לשכל הבלתי מוגבל, ממילא זה אומר שבכל רגע ורגע בתוכו של האדם יש את הפוטנציאל להתחבר לשכל הבלתי מוגבל. כי השכל המוגבל הוא רק ביטוי של שכל בלתי מוגבל. ויש לנו ימין ויש לנו שמאל. ובן אדם לא יכול בבת אחת לדמיין שהימין והשמאל נמצאים באותו מקום. אבל מצד שני, הראיה מצב שבו הימין והשמאל היו באותו מקום. והיה מצב שבו עוד לא היה את המגבלה של השכל, כי גם המגבלה של השכל היא חלק ממשהו אחר, היא חלק מאיזה משהו יותר גדול. וברגע שבן אדם מתחבר על השכל הבלתי מוגבל שלו, על ידי זה הוא יכול להבין את המציאות בשלמות, ואז הבן אדם ברגע שהוא מבין את המציאות בשלמות, אז הוא חי חיים טובים. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, טוב, ואיך בן אדם באמת יבין את המציאות בשלמות? איך בן אדם באמת יכול להתחבר לשכל הבלתי מוגבל שלו, כדי להבין את הדברים שבשבילם צריך שכל בלתי מוגבל? ורק לא נשכח שכל זמן שבן אדם לא ישתמש בשכל המוגבל שלו בשלמות, הוא עדיין לא יכול להיות בטוח שבשכל המוגבל אי אפשר להבין דברים בלתי מוגבלים. כי כל זמן שלא ישתמש בשכל שלך בשלמות, אולי אם תשתמש לו בשלמות תגלה שבשכל מוגבל אפשר להבין דברים בלתי מוגבלים. אולי. אבל בין כך ובין כך, הדרך, וזה בעצם גם כן התשובה, הדרך של האדם להתחבר לשכל הבלתי מוגבל שלו, היא על ידי זה שהאדם הולך עד הגבול האחרון של השכל שלו. כי יש שכל מוגבל, והשכל המוגבל הוא חלק ממשהו אחר, ובין השכל המוגבל לבין השכל הלא מוגבל יש גבול. יש מקום מסוים שבו זה שכל בלתי מוגבל, ותפיסה מסוימת שבו זה שכל מוגבל. יש משהו מסוים, ומה הדבר הזה? לדוגמה, ביכולת לחשוב על דבר והיפוכו. נגיד לדוגמה, היכולת לחשוב על דבר והיפוכו, היכולת לדמיין שני דברים הפוכים, היכולת לחשוב על האינסוף, היא בעצם המגבלה של השכל. היא מה שמפרידה את השכל מהדבר שמעליו. וברגע שבן אדם מבין את זה, הרי שבן אדם מבין שהמגבלה של השכל שלו היא בכך שהוא לא יכול לחשוב דבר והיפוכו, הוא אומר, וואלה, אם הייתי יכול לחשוב דבר והיפוכו, אז השכל שלי היה בלתי מוגבל. בדרך כלל יכול להיות שאחר כך יש עוד שכל, אולי יותר גדול, אוקיי? אבל זה כבר עניין אחר, אבל בן אדם צריך לנסות לנתח מה המגבלה השכלית שלי, ולהבין שהמגבלה השכלית היא רק חלק מתפיסה אחרת יותר גדולה. וברגע שבן אדם מבין את זה, מה שזה אומר בפועל, שבן אדם צריך לנסות למצוא תשובות לשאלות שלו, גם בשכל הבלתי מוגבל. זאת אומרת, אם אינם מבין שבשכל המוגבל אי אפשר לחשוב על דבר ויפחו, ובשכל המוגבל אי אפשר לחשוב על לפני ואחרי אותו דבר, ואי אפשר לחשוב שסיבה ותוצאה עשו אותו דבר וכו' וכו', ובן אדם מבין שהשכל המוגבל שלו, השכל היומיומי, הוא רק חלק משכל אחר בלתי מוגבל, ולא רק, אם אני אומר שהשכל שלי מוגבל להבין דבר ויפחו, זאת אומרת שיש שכל אחר, שיכול להיות שאין לי אותו, שבו אפשר להבין דבר מפוחו. בעצם זה שאמרתי שיש שכל מוגבל, זאת אומרת, אמרתי שיש שכל בלתי מוגבל, אולי אני לא יכול להתחבר עליו, אבל יש שכל מוגבל כזה. לאן שבן אדם מבין שיש שכל בלתי מוגבל, שבו אפשר להבין דבר מפוחו, אולי יש אחר כך עוד יותר שכלים בלתי מוגבלים, אבל בוא נלך לנושא של דבר מפוחו. בעצם זה אומר שבן אדם צריך לנסות למצוא תשובות לשאלות שלו, לשאלות שבהן צריך שכל בלתי מוגבל, לנסות למצוא להם תשובה בשכל בלתי מוגבל. בן אדם צריך לקחת שאלה לדוגמה של מה הסיבה הראשונה, או למה העולם קיים, או מה הסיבה בכלל שיש סיבה, וכו' וכו'. ובן אדם צריך לנתח את השאלה ולהבין שכדי להבין תשובה בעצם צריך שכל בלתי מוגבל. ואז בן אדם צריך להגיד, אוקיי, בשכל המוגבל שלי, אני לא יכול למצוא תשובה לשאלה שבשאלה צריך שכל בלתי מוגבל. אז אתה אומר, רגע, השכל שלי מוגבל בכך שאני לא יכול להבין דבר והיפוכו. זה בעצם אומר שבשכל הבלתי מוגבל אפשר להבין דבר והיפוכו. אז בוא ננסה למצוא תשובה למה היה לפני כל מה שהיה, או למצוא תשובה למה אני קיים, או למה העולם קיים, או מה הסיבה הראשונה, או למה אני רוצה את הרצון שלי. אתה צריך לזכור, התשובה לשאלה
למה אני רוצה את מה שאני רוצה, ולמה אני חושב את מה שאני חושב, התשובה לשאלה הזאת תמונה בתשובה לשאלה של מה הסיבה הראשונה. כי בן אדם שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני חושב את מה שאני חושב, אז הוא מתחיל ללכת אחורה, כי משהו מסוים, אוקיי, ואז הוא הולך עוד אחורה, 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 זאת אומרת, ועד בסוף הוא מגיע לסיבה הראשונה, זאת אומרת, שבן אדם שרוצה לדוגמה להבין למה הוא רוצה את מה שהוא רוצה, למה הוא עושה את מה שהוא עושה, למה הוא רוצה להרגיש טוב, בן אדם שרוצה לי, למה אני רוצה להרגיש טוב? אדם שרוצה למצוא תשובה לשאלה הזאת, הוא בעצם צריך ללכת לנקודת ההתחלה של הסיבה הראשונה, ואז הוא יראה את כל ההשתלשלות עד לה, עכשיו אני מבין למה אני רוצה להרגיש טוב. כי הבנתי מה הסיבה הראשונה, והבנתי איך ממנה נוצרו כל הסיבות, והתוצאות עד לתוצאה הסופית שבה אני רוצה להרגיש טוב, ושבגללה אני עושה פעולה מסוימת. כי הפעולה, נגיד עכשיו אני אומר איזה מילה. אני אומר את המילה הזאת, כי המילה הזאת יגרום לי להרגיש טוב, וזה תוצאה. המילה היא תוצאה. היא תוצאה של רצון להרגיש טוב. יש בדרך עוד כמה דברים, אבל היא תוצאה של רצון להרגיש טוב. הרצון להרגיש טוב הוא תוצאה של משהו אחר, וכו' וכו'. ובעצם זה אומר שכשבן אדם מנסה להבין את נקודת ההתחלה, הוא בעצם צריך לנסות להבין את נקודת ההתחלה בשכל הבלתי מוגבל. וברגע שבן אדם מנסה, ועכשיו גם כן ניתן את התשובה, ברגע שבן אדם מנסה בשכל בלתי מוגבל למצוא, לדוגמה, תשובה לשאלה של למה העולם קיים, מה בעצם התשובה לשאלה למה העולם קיים? התשובה היא שאם בן אדם יבין מה זה השכל הבלתי מוגבל, הוא ממלא יבין שאין בכלל שום שאלה למה העולם קיים. כי כל שאלה ושאלה שיש בעולם, בכל נושא ונושא, השאלה הזאת נובעת אך ורק מכך שהשכל של האדם מוגבל. מה זאת אומרת? כל שאלה ושאלה, בכל נושא ונושא בעולם, היא תלויה בכך שהאדם לא מסוגל לחשוב על דבר ויפוחו, בכך שיש שני דברים. ברגע שיש שתי אפשרויות או שתי ישויות, מתחילה השאלה. לדוגמה, נגיד שבן אדם אומר, למה העולם קיים? זאת אומרת, בעצם הוא חושב שיכול להיות סיבה למה העולם קיים, ויכול להיות אין סיבה למה העולם קיים. אז הוא שואל, ומה הסיבה? האם בכלל יש סיבה? אולי אין סיבה. זאת אומרת, יכול להיות שיש סיבה, יכול להיות שאין סיבה. הוא שואל, מה הסיבה? יש סיבה בכלל למה העולם קיים? או לדוגמה, ברגע נגיד שבן אדם שואל למה העולם קיים, בעצם זה נובע מכך שהוא חושב שהיה זמן שבו העולם לא היה קיים. כי אם העולם תמיד היה קיים, אז אי אפשר לשאול למה הוא נוצר. עכשיו הלכתי לא למה הוא קיים, הלכתי למה הוא נוצר. כי קיים זה משהו אחר, נוצר זה משהו אחר. בואו נלך נגיד על השאלה למה העולם נוצר. ברגע שבן אדם שואל למה העולם נוצר, למה העולם נברא, למה נוצר. השאלה הזאת נובעת מכך שאדם אומר יש לפני ואחרי. עכשיו, אם בן אדם היה מסוגל לדמיין את הלפני ואחרי כדבר אחד, ממילא לא היה לו בכלל שאלה למה העולם קיים או למה העולם נוצר, כי לפני ואחרי הם בכלל ישות אחת. עכשיו, בשכל הרגיל שבו לפני ואחרי זה שני דברים נפרדים, אין שום דרך למצוא תשובה לשאלה למה העולם קיים או למה העולם נוצר. למה? כי כל סיבה שלא ניתן, נוכל תמיד לשאול מה לפני, מה לפני, מה לפני. ותמיד אנחנו נלך בלפני ואחרי, לפני ואחרי, לפני ואחרי. או מה הסיבה של הסיבה? יש לנו סיבה ותוצאה, ואז אנחנו שואלים מה הסיבה של הסיבה של הסיבה של הסיבה עד לסוף. אבל בשכל הגדול יותר, שבו הכל אחד, שבו אין מקום, אין זמן, אין סיבה, אין תוצאה, אין שום דואליות, אין שום דבר, שבו הכל אחד, דרך אגב, הכל אחד זה לא אומר שאין שום דבר, זה אומר שאין נפרדות. כי להגיד שאין שום דבר, זה גם כן סוג של נפרדות. כי בעצם אז אנחנו עושים הפרדה בין הכל אחד לבין לא הכל אחד. וזה כבר עוד פעם, זה נושא אחר. אבל בכל מקרה, בשכל הגדול ביותר, שם אין נפרדות. ושם דבר ויפוחו הם יכולים להתחבר. ברגע שדבר ויפוחו מתחברים, הבן אדם מסתכל על המציאות דרך פרספקטיבה של דבר ויפוחו שמחוברים, באותו רגע אין בכלל שאלה, שום שאלה בשום נושא בעולם. כי כל שאלה בכל נושא בעולם, אדם שיחקור, זה תמיד שניים. נגיד, אדם שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ממה זה נובע? כי הוא אומר, היה מצב שלא רציתי, עכשיו אני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? או לדוגמה, בן אדם רוצה איזה רצון, אומר, רגע, נגיד שבן אדם כל הזמן רוצה איזה רצון, אומר, רגע אחד, אבל כמו שאני רוצה את זה, יכולתי לרצות משהו אחר, אז למה אני רוצה את זה ולא משהו אחר? ותמיד, כל שאלה בעולם נובעת מכך שיש דואליות, יש שתי ישויות, ואז שואלים ככה או ככה, ככה או ככה.
אבל בשכל הגדול ביותר, שמה אין...